במוצאי שבת יש סגולה מיוחדת לספר סיפור של הבעל שם טוב. אז היום נספר סיפור על כוונה בתפילה. יום אחד הבעל שם טוב היה בדרך והתארח בפונדק. ובבוקר כשהוא רצה לצאת לדרך הוא רצה להיפרד מבעל האכסניה. אבל הוא לא מצא אותו באף מקום. אז הוא שאל את הבנים של בעל האכסניה. סליחה ילדים, אני רוצה להיפרד מאבא שלכם, לשלם לו ולהודות לו על האירוח הנפלא. איפה הוא? אני לא מוצא אותו בשום מקום. אבא שלנו? הוא בחדר שלו מתפלל, אסור להפריע. מתפלל? בטח הוא צדיק ממש, אני אמתין לו. עבר שעה ועוד שעה, אבל בעל האכסניה לא יצא מהחדר. אז הבעל שם טוב חזר לילדים ואמר, סליחה, אולי אבא שלכם סיים להתפלל? לא, לא, לא. זה לוקח לו הרבה הרבה זמן. הוא לא יצא עוד הרבה זמן מהחדר. מה? כל יום זה ככה? כן, כן. כל יום הוא מתפלל הרבה זמן. הוא רק יוצא מהחדר מאוחר. אסור להפריע עד שהוא לא מסיים את כל התפילה. וואו, בטח הוא צדיק, נסתר. שעות על גבי שעות בעבודת התפילה? אני מוכרח להמתין לו לראות מי זה. סוף סוף בעל האכסניה יצא מהחדר. וואו! כמה שעות עמדת בתפילה? אתה ודאי צדיק עילוי גדול. הו, הלוואי. האמת שאני יהודי פשוט. אני אפילו לא מבין את מה שאני קורא. מה? אני יודע לקרוא את האותיות בעברית, להשמיע את הצליל שהן מפיקות, אבל אני לא מבין באמת מה המשמעות שלהם. הורים שלי נתנו לי סידור ישן. ואת הסידור הזה אני קורא מההתחלה עד הסוף. מה? כל יום אתה קורא את כל הסידור? מההתחלה עד הסוף? את תפילת השחרית של הבוקר, מנחה של הצהריים, תפילת ערבית של הלילה, קריאת שמע למיטה, ספירת העומר כל השנה, תפילת ליל שבת, תפילת שבת בבוקר, תפילת שבת בצהריים, הבדלה, הלל, מוסף, מוסף לשלושה רגלים? כל יום אתה קורא את כל זה? כן. מה אני אעשה? לאף אחד לא היה זמן ללמד אותי איך להתפלל. הורים שלי נתנו לי את הסידור הזה. אני עברתי לגור פה במקום מרוחק, הקמתי פונדק, אני לא בסביבה של יהודים. זה מה שאני עושה. כל בוקר אני פותח את הסידור וקורא את כל מה שיש בו לכבוד השם יתברך. אתה יודע מה זה ברכה לבטלה? ברכה לבטלה? מה זה ברכה לבטלה? זה ברכה שאומרים כשלא צריך להגיד אותה. שאסור להגיד סתם את שם השם, אם אומרים סתם את שם השם, זה ברכה לבטלה. כל יום כשאתה מתפלל ככה, אתה אומר המון המון פעמים את שם השם, שלא לצורך. מה? אני חשבתי שאני עושה דבר טוב, ועכשיו אתה אומר לי שאני אפילו עושה נזק, ואומר ברכות לבטלה, ואומר את שם השם סתם. אוי, כבוד הרב, בבקשה תלמד אותי איך להתפלל, כדי שאני אפסיק להגיד ברכות לבטלה ואת שם השם סתם. אין בעיה. הבעל שם טוב ישב איתו, והם שמו בסידור סימניות. הוא שם לו פתק איפה שתפילת שחרית, ואחר כך שם לו פתק איפה שתפילת פנחה, ואיפה שתפילת ערבית, ואיפה שתפילת שבת, ככה לפי הסדר, כדי שבעל אכסניה ידע איך להתפלל. ואז הבעל שם טוב יצא לדרכו. אבל ברגע שהבעל שם טוב יצא מהדלת, כל הפתקים שהוא שם בסידור התעופפו. אוי לא, כל הפתקים של הבעל שם טוב שהוא סידר לי בתוך הסידור כדי ללמד אותי איך להתפלל, נפלו מהסידור. אני חייב לרדוף אחריו כדי לדעת מה סדר התפילות. היהודי רדף אחרי הבעל שם טוב, אבל הבעל שם טוב כבר הספיק להתקדם לעבר הנהר. והגשר כדי לחצות את הנהר היה במקום ממש מרוחק. אז מה שהבעל שם טוב עשה, זה שהוא פשוט לקח את המטפחת שלו, שם את המטפחת על המים, עמד על גבי המטפחת ושט עליה כדי להגיע לעבר השני של הנהר. הבעל האכסניה ראה את זה והתחיל לקרוא לו, כבוד הרב, כבוד הרב, רבי ישראל הבעל שם טוב, רבי ישראל הבעל שם טוב. אבל הוא ראה שהבעל שם טוב כבר התרחק ולא שומע אותו. אז בלית ברירה, גם הוא לקח את המטפחת שלו, הניח אותה על המים, והתחיל לשוט אחרי הבעל שם טוב. עד שהוא הגיע ממש סמוך לבעל שם טוב. כבוד הרב, כבוד הרב! הבעל שם טוב הסתובב, ורואה את היהודי הפשוט הזה, עושה מופת ונס גדול כזה כמו שהוא עשה,
שהוא מצליח לשוט על המטפחת שלו על המים? מה זה? מה אתה עושה פה? תסביר לי הכל. אני... יצאת. וכל הפתקים ששמת לי בסידור התעופפו להם. ואני רוצה לדעת איך להתפלל, אז אני רדפתי אחריך. רגע, ואיך אתה שט על המפית שלך, על גבי המים? לא יודע, אני ראיתי אותך עושה את זה, אז עשיתי את אותו דבר כדי לתפוס אותך. תקשיב ותקשיב לי טוב. אם אתה מסוגל לעשות כזה מופת ונס, כנראה שהתפילה התמימה שלך, שאתה לא מבין שום דבר ולא יודע מה אתה מתפלל ומתפלל את הסידור מההתחלה עד הסוף פשוט לכבוד השם יתברך, כנראה שזאת התפילה שהשם רוצה. ושהגעת לרמה כזאת שאתה מסוגל לעשות ניסים בכוח התפילה התמימה שלך מעומק הלב, בלי להבין, בלי לדעת מה אתה אומר. תמשיך להתפלל בדיוק כמו שאתה מתפלל היום. ואם כל הפתקים יתופפו לך, זה גם בהשגחה פרטית. כי השם אוהב את התפילה שלך כמו שהיא עכשיו. תודה, כבוד הרב. וככה בעל שם טוב לימד אותנו על כוח של תפילה של יהודי פשוט שאפילו לא מבין את משמעות המילים. שבוע טוב!